האם בסופה של הרפורמה המדוברת ומתוכננת, או במהלך או בתהליך, אתה חושב שתהיינה, אני שואל אותך שתי שאלות, האם אתה חושב שתהיינה פשרות? האם אתה חושב שצריכות להיות פשרות? ואם כך, עכשיו השאלה השנייה, מה הן הפשרות, אם אתה חושב שצריכות להיות כאלו? קודם כל, אני בטוח שלא תהיה שום פשרה מהותית, כי כל פשרה מהותית תגרום לכך שהדיקטטורה של בג"ץ לא תדוכא ולא תעבור מן העולם. התוכנית הזאת היא תוכנית מינימום, ועל תוכנית המקסימום אני הולך לדבר בוועדת חוק, חוקה ומשפט של הכנסת ביום בית הבא, ואני רק אתן דוגמה קטנה. כן. יש לנו סעיף 4 בחוק יסוד הכנסת, שהוא הבסיס לדמוקרטיה הישראלית. הוא אומר שהבחירות יהיו שוות, חופשיות ועוד כל מיני דברים כאלה, שבלעדיהם אין בחירות דמוקרטיות. וראה זה פלא, בסיפה של הסעיף הזה נאמר מפורשות, הכנסת לא תהיה רשאית לחוקק חוק הסותר סעיף זה, אלא ברוב חבריה. עכשיו, כל החוקים שנפסלו במדינת ישראל, נפסלו מכוח שני חוקי יסוד. אחד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, מכוחו נפסלו 19 חוקים, וחוק יסוד חופש העיסוק, שעל פיו נפסקו 3. בואו נעזוב רגע את חוק יסוד חופש העיסוק. בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אין פסקת התגברות על החוק, לא על בית המשפט, על החוק, כמו שיש בחוק יסוד הכנסת סעיף 4. צריך לחוקק לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו את אותה סעיף שיש בסעיף 4 בחוק יסוד הכנסת, וחסל סדר סילת חוקים. שפטל, כי... שפטל, שפטל, לפני שאתה מתקדם, תזכור, עצרתי אותך במילה כי... הסבר נא את חוק ההתגברות הספציפי הזה שנמצא בסעיף 4. סעיף 4 אומר, הסיפה של סעיף 4 אומר, שהכנסת תוכל לחוקק חוק שסותר את סעיף 4, שהוא הבסיס לבחירות דמוקרטיות חופשיות, ברוב של חבריה, כלומר 61 לפחות. אותו סעיף צריך להכניס לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ואם היה כזה, אז בג"ץ לא היה מסוגל לפסול שום חוק, כי כל חוק שהכנסת, רוב הכנסת היה חושב שבג"ץ עשוי לפסול אותו, היה מתקבל ברוב של 61 וחסל סדר פסח, אין פסילת חוקים, אין כלום, וזה יחסוך התנגשות בלתי פוסקת בין הרשות המבצעת והמחוקקת לבין הרשות השופטת, כי מה קורה? אם יש לך סעיף כזה, אז בית המשפט לא יגיע בכלל למצב של פסילת חוקים. לעומת זאת, פסקת ההתגברות א' היא מכשירה את השרץ. השרץ של פסילת חוק ללא כל סמכות לפסול אותו, כי אין אף חוק או חוק יסוד במדינת ישראל היום שמתיר לבית המשפט העליון לפסול חוקים. אין דבר כזה. עכשיו, פסקת ההתגברות באה ונותנת הכשר לשוד המשפטי של פסילת חוקים ללא סמכות. זה בלתי מתקבל על הדעת מוסרית, אבל יתרה מכך, באופן פרקטי, זה יוצר התנגשות מתמדת בין הרשות המחוקקת מבצעת לבין הרשות השופטת. למה? אלה יחוקקו, אלה יפסלו, אלה יחזרו ויחוקקו. מה זה? בשביל מה צריך את כל הטררם הזה? הרי הרשות השופטת שלנו היא חסרת מעצורים, נטולת גבולות, דיקטטורית, שחצנית, מתנשאת, והיא לא תפסיק לפסול חוקים. בידיעה ברורה שיבטלו את הפסילה, אבל היא תפסול. בשביל מה? ויהיה מתח מתמיד וגש, רעש, בלתי פוסק במדינה. כאשר אתה מונע, בלי לומר להם, אתם לא אסור לכם לפסול חוקים, אבל בפועל הלכה למעשה לעקר את היכולת שלהם לפסול חוק, וגמרנו, שזה גם סגירה הרמטית, זה סגירה הרמטית טוטלית.
ועל זה אני הולך לדבר. שפטל, הדברים חדים, צלולים ובהירים, האם יש לך במשך, נאמר, נותרה לנו כדקה, דקה ומחצה, יש לך בציקלונך עוד סגירת חשבון קטנה? אם לא, נעצור כאן. לא, האמת שלא, תראה, סתם, מה שבער בעצמותיי, זה הבוקר כשקראתי שהאפסון הפוליטי הזה, המוישה הזה, רוצה לסגור לנו את המדינה. זה הוציא אותי מהכלים. מי אתה בכלל? אבל מעבר לסגירה, אצלי סגירת חשבון ברנצח פינינטי, שזה אני בוער מבפנים. בא מהנשמה בפנים, יפה מאוד. ושפטל, אני חוזר ומבקש ממך שלקראת חג פורים נכין לא שיחה של חצי שעה, 5 דקות שיחה, 3 דקות קצת, אביסלה זולמן רדן ממלוסן איך ונדיר תוזמן. אבל נדון בזה לקראת שבוע הבא. ידידי, חברי וראי, יורם שפטל, שלום לך ותודה רבה לך. עד שבוע שלום הבא. שלום וברכה ותודה לך. ואני מאוד רבה. שמח שהפינה הזאת זוכה לפופולריות רבה בציבור. שמחתך, שמחתי. יופי. כן, שואלים אותי, מה, אתה מקבל תגובות? אני מסתכל על מספר הצופים, מספר אלה שנכנסים לזה, והוא ממש רב, הוא ממש רב, הרבה יותר מהרוב המכריע של הפוליטיקאים שאתה מערך, הרבה יותר. אני לא יודע למה אתה מקמץ במחמאה הזו, ולמה לא הגדלת, ועוד מילים, כשאתה רוצה, אתה יודע לדבר הרבה. למה דווקא עכשיו חסכת מילים? כי אתה יודע, שראיתי שעורך דין בסרגליק מגדיר את עצמו בפני לקוחותיו כעורך הדין הפלילי מספר אחד. אני נמנה על אלה שאת המחמאות אחרים ייתנו לי, ולא אני אתן לעצמי. טוב, אז אני רק רוצה להגיד לך שאני ראיתי בזה מחמאות גם לנו כאן בערוץ, ולא רק לך. חוב, בהחלט. אבל אכן המחמאות הן שלך, ולא ידעתי שיש מישהו מלבדך שעורך דין פלילי מספר אחד. יאללה, אתה לא צריך לענות לי. תודה לך, יורם. חן, שלום, תודה לך ולהתראות, ואתם גבירותיי ורבותיי מוזמנים לצפות בנו גם באמצעות היוטיוב, גם באמצעות הקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. זהו זה. לכשתיכנסו לשם ותהיו מנויים שם, ים של חומרים יפתחו בפניכם, תוכן מרתק ומעניין מאוד, ואתם תהיו ראשונים לפני כולם, וישר עליכם הביתה. זהו זה. תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות.